חמש בבוקר. בוא נראה מה קורה עם ההכנות. אני, מה שבטוח, בטוח. או, שומרת על האופניים בצד הזה. כן. לבושה כבר מהלילה. מוכנה. בטוח, בטוח. איך יהיה היום? יהיה מרתק, כולם לחוצים כמו טמפונים אומרים? אבל אנחנו נהיה ותראה, יש מספרים, לא צריך למהר, אפשר לישון טוב, עד 9 בבוקר. אז העיקר שקם כבר ב-4. טוב, נראה רגע. אבל נראה טוב. נו, תני לנו איזה נאום אופטימי. מקווה שאצליח. בטוח, מה זה מקווה? מקווה זה משהו מהעבר. עכשיו פה יש לנו ציפיות. מה המספר עוד פעם? 777. לא להאמין. וואו. אני כל פעם מנסה להגיע לחבר את המספרים שיצאו שבע. אם אתה אולימפי או... תעשי שלום, אחלה, פגז. חיוך עמק האושר. נעמי למצלמה. נעמי מרוב. אג'בי כל הכבוד. איזה יופי. Well done! Well done, Bernard!
השוש! איך היה? בואו, היה חזק, אה? היה חזק. יש פה דברים. גברך, אפשר להפסיק לרוץ? נגמר, נגמר. נגמר, מה זה? יהודית קפיר, הפועל בכושר! ערן ראי! נועה מלכין, מטראי להבים! נעמי דימור, הפועל בכושר! אורי יפה, הפועל בכושר! הוא זוכה בבגד ים וחוב השחייה. הרוכב המהיר ביותר זוכה בחולצה. ואנחנו בנשים 25-29, ראשונה מכישור בדיקות 55-59. ובגברים ותיקים 55-59, במקום הראשון משה עוד כהן מעמותת ליאור ראשון לציון, שני ברוך קרן הפועל עמק האושר, ושלישי גיא בוקר הפועל תעשייה אווירית. משה עוד כהן, ברוך קרן וגיא בוקר. אנחנו בוותיקים 60-64. ראשון, מאיילות תל אביב, אריק טאוב. שני, יחיאל מילר, עמותת ליאור ראשון לציון. ראשונה, דפנה טל, הפועל עמק האושר. שנייה, אריאלה לב-ארי, ושלישית, דניאל דודלסון. מעניקה להם את הגביעים, הדר בן-דרור, מהפועל ירושלים. נציגת מים פתוחים באיגוד השחייה. דפנה טל, אריאלה לב-ארי, דניאל דודלסון. זיו קדר מספורט קלאב אלעד, ושלישי, רון קליין. בואנה, את הכנת פה שלטים לכולם, אה? סחטיקה. אלון בן חוני, בן חורין, רמי שומר ועוד אודי קושוקרו. ראשונה, נעמי תימור מהפועל עמק האושר. שנייה, דבורה בלאי, איילות תל אביב. ושלישית, נירה בסן חביב. לא כתוב לי, לא כתוב. אוי, אולי עם החולצה של האילתים. נירה חביב מהממלכה האשמית של האילתים. ותיקים 55-59, ראשון, משה חג'בי, הפועל עמק האושר. שני, רוני רוזנטל, מכבי טראי ג', מה שנקרא עקיצה בשנה. ושלישי, שי ליפצ'יץ, איילות תל אביב. אה, רוני, לא ציפיתי, תנו לי לחנות קרוב, אני בקושי הולך, אבל מקום שני מגיע, יאללה, בסדר, למתח סחבר סיפורים. אנחנו אנשים מבוגרים, אתה יכול להתחרות בקטגוריה 8-9 מבחינתי. משה חג'בי, רוני רוזנטל, שי ליפשיץ. אנחנו עוברים לוותיקות 60-64, ראשונה עדנה גביש, מתאים עצמן דקל. שנייה, טוב הקדר מסטינגו, IBA. עדנה גביש, איזה גופייה, עדנה. עדנה גביש, מתאים עצמן דקל, שנייה, טוב הקדר, ספינגו YBA. רגע, רגע, ביחד. ובוותיקים 60-64, אבא ניצג את המשפחה, שימי ברגר במקום...